חנות אנג'ל המפתח קיימת מזה 45 שנה. אנו מתמחים בפריצת והתקנת כל סוגי המנעולים באישור משטרת ישראל וארגון המנעולנים הישראלי. בחנות תמצאו מגוון רחב של כספות, שירות של קידוד מפתחות ושלטים לרכבים ושערים, שכפול כל סוגי המפתחות, וכמו כן מנעולים מיוחדים לבתים. לפריצת והתקנת מנעולים ניתן לפנות אלינו 25 שעות ביממה. אנחנו מחכים לכם ברחוב גורדון 3 בנתניה, ואל תשכחו, אצלנו אמינות היא מילת המפתח.